מדוע אתה לא חובר לאלי ישי? סך הכל, העמדות האידיאולוגיות שלכם די דומות. הוא יכול להפנות את השאלה לאלי ישי, אלי ישי מוזמן להצטרף לזהות, זה בסדר. אני מציע באמת לכל הגולשים ששואלים בכיוון הזה, אנא, כבדו. מותר לי לחשוב אחרת, מותר לאנשים שלא מתאים להם מפלגה אחת, להצביע עבור מפלגה שנייה. אני מאוד מכבד ומאוד אוהב את אלי ישי. אבל המסר שלנו הוא שונה, הציבור שלו אנחנו פונים, הוא במידה רבה גם כן שונה. אודי בטר שואל בעניין הזה, האם יהיה בלוק טכני עם עוצמה יהודית? אני באמת לא הולך להיכנס לנושא הזה. תשמע, סך הכל... מפלגת זהות הולכת להתמודד, והולכת בעזרת השם להיכנס בצורה מאוד מאוד משמעותית. אתה משוכנע, אחוז החסימה עלה. אין דבר, תראה. אתה יודע מי עומד היום בראש ממשלת איטליה? נו, תענה לנו. מישהו שלפני הבחירות מעולם לא היה יום אחד בפוליטיקה. אתה יודע עם כמה יאיר לפיד נכנס? כמעט הפך ראש ממשלה. מעולם לא היה בפוליטיקה. טראמפ, מעולם לא היה בפוליטיקה. אתה היית חבר כנסת, למי ששכח. העולם כולו היום מחפש שני דברים. להעיף את החליפות הישנות, את הממסדים הישנים, ואין מישהו שצבוע באנטי-ממסדיות הרעה הישנה, האנטי-פוליטיקה הרעה הישנה, יותר מעבדך הנאמן. יש סיכוי שתהיה ראש ממשלה? או ראש מפלגה גדולה? אני מיד אענה. זה דבר אחד. ודבר שני, העולם מחפש זהות. מה זה make America great again? העולם מחפש זהות. להעיף את הממסד הישן ולהתחבר לזהות. וזאת בדיוק הבשורה של מפלגת זהות. אם אתה שואל האם אני יכול להיות ראש ממשלה, אני חושב שכן. לשם אני חותר, לשם חתרתי תמיד. מרגע שהדרך הזו נחסמה בליכוד, הבנתי שעד כאן עם הליכוד, על מנת להמשיך אל המטרה, אני חייב להמשיך עם מפלגה אתה באמת מאמין אני עושה? שתצליח לסחוף את המוני ישראל להצביע עבורך? אלירן, אין לך ברירה אחרת. לי יש ברירה, השאלה אם האחרים יראו בך כאופציה היחידה. יש לך ברירה טכנית בין עשרות פתקים שהמשמעות שלהם זהה. בין עשרות פתקים של הקיים. נתניהו וגבאי זה היינו הך? לגמרי. נתניהו וגבאי? לגמרי. אין הבדל? לגמרי. שאני אגיד את זה שוב? לגמרי. אותו הדבר בדיוק. תוציאו לכם מהראש. נפתלי בנט. עם כיפה. אותו הדבר עם כיפה. עם כיפה. אותו הדבר עם כיפה. אוקיי, תכף נשאל מה... עכשיו תבין. זה הרבה יותר חמור. ואלירן, אתה איש פוליטי, אתה במשחק. אני מסתכל את התחום הפוליטי. אתה מסתכל עליו. כן. למה אני צריך לשאול אדם כמוך, מי מסר יותר חלקים מארץ ישראל, השמאל או הימין? השאלה היא אחרת. למה אני צריך לשאול אותך את זה בכלל? שואל גם... האם יש משמעות לניסיון? אתה יודע, באנגלית יש מושג, עוד משפט, באנגלית יש מושג שכל אמריקאי מכיר אותו, fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me. תעבוד עליי פעם אחת, תתבייש לך. תעבוד עליי בפעם השנייה, אני צריך להתבייש. כמה פעמים הימין צריך להתבייש ולהבין שמוליכים אותו בכחש? אבל נשאלת השאלה, אם אתה כל כך מצליח ויש לך את היכולת לסחוף את עם ישראל, איך זה יכול להיות שבסקרים מפלגת זהות איבדה זהות? קודם כל הסיבה מאוד פשוטה, כי לא שואלים על זהות בסקרים. אבל אם מישהו רוצה להצביע לזהות מיוזמתו, יגיד זהות. תשמע, כשעושים סקר ולא שואלים על זהות, אז זהות לא מופיעה בסקר. זה מין מתמטיקה פשוטה שכזאת. אתה עובר את אחוז החסימה הפעם. אבל בעזרת השם הרבה יותר מזה. אוקיי.